לעשות. אבל זה לא מפסיד, אלה יבואו אליי, הם יעשו שמיניות. אגסים ב4 שקל. כל מקום 8, תראה קיבי. תפוחי עץ בכל מקום 9. מה, אנשים לא יבואו? עגבניה 3 שקל. מה, זול פה, זה שוק אבי. זול מאוד. בטח. זה במיוחד לטוני, מוזיקה... בטהובן כמו ערבית. No, mixer. Very good. With oriental motifs. אבל עד הצהריים הוא משנה מחירים מיליון פעם. לא, זה ספציאלי, פרסי בטהובן. זה מוזיקת עולם נקרא בטהובן? כן. אני שומע שאני שומע דיסק. זה היה דיסק שדובר עליו הרבה. לא, ערבי. אז אמרתי ככה, אני רוצה... בדיוק אני והגרוש שלי היינו בקניון. מה? אני לא חושבת שזה הוא ערבי, אתה צריך רוב. קבע לי אותו יופי. יש פה הרבה איזה ערבים? ערבים פה? כל זה ערבי. No, nije to, ti si nekaj dođe... No, ali žena kad je zahalena uprnje maj tvar, to ne može biti židovka. To je jasno. הוא אוהב ערבים? לא, הוא פשוט מתעניין, כי הוא כבר חושב שכל אחד פה זה מישהו עם כיפה על הראש, שנראה כזה עם שריק כזה, את יודעת, אתה חושב שזה ערבי. אבל לא יודעת, אתה צריך להסתכל בעיניים, שתראה מה זה. הוא אף פעם לא יבין מה זה, כי הוא לא יהודי. טוב, מה, הוא לא יהודי? הוא יהודי? כן? כן. בטח. כל מי שהוא היה פה הולך עם כיפה, כי שם הוא לא יכול. בקניון סוגי. שם לא יכול. סידר כיפה כזה. מה אתה אומרת? לשים כיפה בקניון, ואז היא כזה אומרת בקניון, אתה לא חייב לשים כיפה. Ođe, u nas to njeno snigde, lebo... אף אחד לא שם כיפה. Ja sam hrdi na to, že si to možem dati. תראי שלא... Ja sam sa hrdi, že si to תודה možem רבה dati. אחותי, היה מאוד טעים, מאוד רן, מאוד... רק אליהו עוד לא אכל בורקס. Tודה, מאוד מעט. הוא מאוד שמח שהוא יכול לשים כיפה. חבל, הבאתי את כל 5 כיפות מהבית של אפרים לחבץ אותם, הייתי מביאה לו אחת. מה אתה צוחק? 5 שנים אני מכירה את אפרים, 5 שנים את אותו כיפה הוא שם לכולם על הראש. לא יכלתי לסבול ביום שבת. מוצאי שבת הם אומרים, לוקחת אותם אליי לחבץ אותם. מעניין מה נתיב להגיד שיש לי. היית צריכה לראות את לינור, איך היא התחברה עם יעל הבת שלו? כן? בית ישבה עליה, ליפה לה את הבטן. לא? לינור, כן, לינור. מה אתה אומרת? כן. לא זזה ממנה, ישבה עליה. אני בטוח אני לא יודעת מי לדבר. לא בסוף טוב. מעניין. Linutska, ta Linovska. Teraz mam jechać po No. że ona ma wleciała na mater. Aha. Kościółnik może na wina? Strasznie, przyszła po niej, obimała, to mała. Aha. No, אנחנו נותרה במותו עם המותק. אז היא בטוחה. strasznie, פה סתם. מאותו אימא אביבה כבר אומרת שאני לא אהיה בטוחה. כלום, מה איתך? מה נגמר ככה?